עכשיו, שלום לכולם, ואנחנו בעוד פרק של סקאי וורס. נכון, בן? פה, כן. קוראים לי בן, ואני פה עם... בן, שגם אני מצלם את הסרטון. כן, חיכיתי לזה. שנינו מצלמים, פשוט עשה את האינטרו. לא משנה, היום אנחנו בסדרת סקאי וורס. איזה פרק זה? שלי זה נראה לי 2. גם שלי זה 2, בגלל שאם כבר אתה עשית זה גם יעלה לערוץ שלי. אז הפארטי, תכניס אותנו לפארטי. אם אתם לא יודעים מה זה סקאי וורס, חבל לכם על הזמן. חבל בטירוף של הטירוף. למה הכנסת אותנו לסימי? כי זה מה שמשחקים בדרך כלל בן. נלולה. עשיתי את הכנל. טוב, אנחנו די חדשים. אנחנו כאילו די חדשים ביוטיוב, אז... אל תדאגו אם הסרטונים שלנו יוצאים מעורפלים כאלה. שלי לא, לפי מה שאני יודע. גם שלי לא. יש לי לגים. אולי אתם תראו דברים שאי אפשר לעשות במחשב. כגון. בן, חכה. תן לך דברים. במחשב רגיל כמו זה. בגלל שאני לא, יש לי חרב דיימונד מחושפת, על מה אתה מדבר? אוקיי. יותר ברור עכשיו. יש לי פויז'ן, אני אזרוק אותו מהעולם, כי אני רשע מרושע. יש לך עצים? יש לך בלוקים? כן, כך. תביא לי. וואי, אני כזה עומד למות בגלל הלאגים האלה. תקשיבו חברים, אם אני לא מת בגלל הלאגים האלה, אז זה לא נורמלי. זה נגד האנוש. יש לו קשת. תברח. תוס על נפשך. וואי, זה צ'סט גרוע. יחסית לצ'סט של האמצע. יש פה אנשים! אמא! אני לא רואה כלום. הרגו אותי. הלאגים האלה הורגים אותי. טוב, תכניס אותנו. איך הוא הרג אותי? שרתי לו 1 HP. נפסיק את הסרטון עד שהמשחק הבא, כדי לא לשעמם את הצופים. אם אתם לא כמובן שה-IP של איי-פיקסל, יש פה מישהו שרוצה להרוג אותי. כל שרת שאנחנו משחקים יהיה ב-IP, בדסקריפשן, את ה-IP. אתה רוצה לבוא אליי, אני יודע את זה. אתה לא תעבוד עליי, שמעת? אני יודע, אל תעירי לעולם. למה לעזאזל שמתי מים? זה דבר מוזר לגילי. למה הוא בונה לאמצע? למה הוא כמעט פול דיימונד? למה אני שואל שאלות מטומטמות? נכון, בן? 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 I talking to you. אני כמעט פול איירון. חסר לי רק קסדה וכל השאר. אתה מה? לא, אני הרג מישהו. ואני הולך למידל למרות שאני יודע שאני אמות. אתה בונה למידל, בן? לא. אז אני ארוג אותך. אז אני ארוג אותו. מה? אני בונה עכשיו. אמא. יאללה. מושגים באנגלית כי אנחנו המיינקראפט. הוא עושה לי את המלכודת. הרגו אותי. שנייה, אתה מעצת? איך קוראים לערוץ שלך עוד פעם? MC Fireball 1, 2, 3 וידאו נקודה. טוב, אני אחזור אליכם שנהיה במשחק הבא, וגם בן. למה אני אומר אני? לא, אני לא שרתי אם יש להם את זה. אני אומר לך. יש טון של מפות. באיזה כלוב אתה? אני כלוב רדסטון, לידיעתך. אוקיי, לא ידעתי את זה. ולי יש לאגים.
לאגים רעים. אתה יודע איזה חוצפה? מי המציא את האפשרות שיהיה לאגים? הרי נוץ לא רצה, אני לא יכול לתאר לעצמי שנוץ רצה שיהיה לאגים במשחק שלו. שאלה די קטנה בצורה. למה זה נורמלי? What the? אוקיי, זה מוזר. מישהו פה בנה למידל בצורה מוזרה בטירוף. הוא פשוט לקח בלוקים ובנה מגדל גבוה וקפץ למידל. לא, אני מסכים. פליינג בוי דד. אני יוצר איתי פה משהו ש... טוב, אני אעשה בעריכה הכל לא משנה. אתה מה תעשה? הכל בעריכה הכל לא משנה. אני מקווה שאני לא אחתוך את הקטע הזה. לא, אני אחתוך. אז כל משנה. עכשיו. היה! מה זה? איזה לאג מוזר זה היה. יאללה, אם יש לך אומץ תבוא. לא, שהוא לא מתחיל עם החכה שלו עכשיו. לא, אבל יש פה מישהו מעצבן שמתחיל איתי. תסתכלו איזה צ'יטר אני. למה אתה צ'יטר? כי אני אפלוס בסורווייבל. טוב, ואני MVP. תסתכלו פליינג בוי. כולם יודעים ש... אני אראה לכם באמת הפנים של הסין שלי. נראה לי שיש פה מישהו האקר. אני זורק עליו חכות וזה גם לא מגיע אליו וגם הוא לא מקבל מזה נוקבק. למה זה לא מגיע? למה אתה לא מקבל נוקבק, איש אתם מוזר? תראו את הפנים שלי גם בקומנט של הסרטון. אם אתם רוצים לשאול אותי שאלות, תגיבו. אבל תגיבו, תשאלו. גם בסרטון שלו שאני אשים את הלינק בדסקריפשן, אל בטוח. אין סיכוי. אני גם אשים... יש לו דיימונד סורד. יש לי גם ערוץ אחר שהוא פשוט לא פועל לי, אבל יש פה סרטונים של תחרויות בנייה. תגידו. אני פשוט אחכה עד ש... אומייגאד! בן, אתה רוצה? מה? יש פה מישהו פול איירון. יש לי רעיון. תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים של סקייוורס. למה לא נגמר לו החכה? הוא צ'יטר ברמות. אז פשוט תתאבד. למה לי להתאבד? הנה התאבדתי, יפה לך. שונא את הלאגים האלה שהם לאגים ולאגים בטירוף. כן, הם לאגים. כן, זה. אוקיי, אני אחזור אליכם שנהיה במשחק הבא. סתם, למה אני עוצר? מה אכפת לי? אני לא אעצור. צחוק מרושע בסגוריים. כן, בהחלט. עכשיו זמן למשחקי צחוקים. תכניס אותם. אוקיי, זמן למשחקי צחוקים אתה אומר? יאלוש. זה כבר לא היה הכרחי. תאמנו לי. כן, אני בהכנסתי. אל תענה לזה. זה חבר שלי. תעשה not disturb. כאילו, נא לא להפריע. אני באמצע סרטון. למה? מה? זה מקומה שכולם משחקים. תראה למעלה, תסתכל. לא משנה, נגמר. לאגי. אומייגאד. זה כזה מוזר. יום אחד אני אמות בגללו. הנה, רואים, זה סוגר לי את התיבה למרות ש... לאן הלכת? לפה הלכת. בן, למה? בוא, בן, למטה. קצת תהיה גולדינר. וקח את זה. דו, XP. תודה. of the king of the XP. גולדינר, שקוראים לו פליינג בוי. יש לך משהו לתת לי שקוראים לו חרב? אבל שנייה פה. יש לי רעיון. יש לי חרב וגולד מחושפת. יופי. אבל היא עושה 5.5. שיהיה. זה לפחות יותר טוב מפיקקס. לקחו בו תוצאות. לא שאני יודע. חכה, נפלתי.
סליחה. סליחה כולם. נראה לי כתוב שמישהו הפיל אותך, ידעת? לא. אז כתוב עזוב, אתה לא שורד שם. נכון, אני בהחלט לא שורד. אבל אז דווקא. האיש הזה גומר אותך. כן, הוא בהחלט גמר אותי. יש פה טימרס. ברור שיש פה טימרס. כן, נחזור אליך במשחק הבא. רוצה לעשות את זה חצי survival game, חצי skywars? בסדר, בחצי השני נעשה survival games, hunger games, כן? בוא נעשה hunger games עכשיו, כי זה מאוד קשה לעלות סרטון שהוא בערך יותר מרבע שעה. אני אנחנו צודק? באמת חדשים ביוטיוב, אז אנחנו בגלל זה מתנהגים. טוב, תכניס אותנו ל-survival games. אז טוב. מי שלא יודע, hunger games זה חרב יהלום מכושפת. אני מכניס את בן. לטים אתה רוצה? לטים או לסולו? אוקיי, בוא נראה. מה? זה מוזר. טימס. הנה, טימס נורמל מוד. הנה. אין. זה הכניס אותך? סימן שאלה? כן, זה הכניס אותך. אותי מראה שאני כאילו עדיין... שני זה. לא, בן, אני רואה אותך. איפה אתה? אתה תהיה איתי על בטוח. אני לא רואה כאילו אני במשחק. אז אתה במשחק. לא, סליחה על הלאגים, הנה יופי. סליחה על הלאגים כולם. אתה הטים שלי. Did you know this? אתה לא במשחק. אני כן. בן לי לידך. היי. אתה טים שלי. בן לך אחורה, אל תלך לאמצע, לך אחורה. זה טריק טוב. טוב חבר'ה, כולם, היום זה 1 באפריל, אז תראו שהסרטון הזה מצולם ב1 באפריל. זה... יש לי רק נשק אחד, בן. בן, מאחוריך. בוא נברח. יש פה מישהו עם הקיט. אנחנו צריכים להישאר אחד. הם נכנסו לדירה. למה אני אומר דירה לעזאזל? איפה אתה? פליינג בוי. יש לי לאגי. בוא נלך לשם. אני הלכתי, בן, בוא. בן! יש לי לאגים, אני לא רואה לאן אתה. בן, אני ראיתי שם תיבה. לקחו את התיבה הזאת. נכון, באמת לקחו אותה. בוא, בן, יש לי אוכל. כך. בן, יש פה בכניסה. גם לי יש ברד. אז תביא, אני חייב ברד. בבקשה. ייי. אחד יופי שלי. הוא האקר, הוא טוב בטירוף. הוא צ'יטר, אז הוא צ'יטר פה. הוא הרג אותי. הוא צ'יטר, איך יש לו ארמור כזה טוב? לדעתך אפשר לקנות פה קיטים? תחזור ללובי. אני רוצה לקנות את הקיטים, נראה לי שיש פה חרב עץ שעושה שרפנס 3. נכון, בן?
אנחנו בעוד... תכניס אותנו לסקאי וורס. אני צריך ללכת אחרי... יש לי עוד משחק. אבל בטעות הכנסתי אותנו עם פרצאו, אם לא, כי אי אפשר לבטל. להנגר גיימס. אפשר. תלחץ על המיטה. אני יודע. הנה, עפתי. נקרא לפרק 3/4 סקאי וורס ורבע סורווייבל גיים.